יש כאן במפגש המשפחה, כאן בבית השיטה. אנחנו מבקשים להודות לכל הבאים וכמובן על ההתייצבות הקצנרסונית במלאה כמיטב המסורת. וכאשר אנחנו התקשרנו, ושוב פעם שימו לב, זה לא היה מהזמנות רשמיות, זה היה ברשת הקשר המסורתי. אנחנו הפצנו את הזמנה למפגש, אז כאשר התקשרתי אל הדודה ציביה במלכיאל, אז ציביה שאלה אותי, ולכבוד מה המפגש? אז אמרתי לציביה, לכבוד המשפחה ולכבוד חג החנוכה. אלא שהדברים קצת השתבשו, ולצערנו אנחנו נפרדנו לאחרונה ממספר בני משפחה. אנחנו נפרדנו מסבתא מניה דוחובני, אמו של אודי, שנפטרה ממחלה, וליבנו עם אודי ועם נוגה, עם הנכדים וכל בני המשפחה שאיתנו נמצאים כאן היום. אנחנו נפרדנו מיחיעם טוראל, שהיה בעלה של טלי ואימץ את עופרי, והיה אב לעופרי עד יום מותה. יחיעם, אבא של אורית, נעמה, מיכל ונועה שנמצאות איתנו כאן. יחיעם נפטר לאחרונה ממחלה קשה, ואנו מחזקים את ידי טלי והבנות. נפרדנו ממיכל הגיטי לבית חומסקי, רעייתו של חיים הגיטי ואימא של איתי שנמצאים איתנו כאן. מיכל, ביתם של אבות המשפחה, פרידה וצבי, אחותם של דוד ושאול, שנמצאים איתנו כאן, וגם מירה איתנו כאן. ליבנו עם חיים, עם איתי ויעל, ועם כל בני המשפחה שאיתנו כאן היום. אמא ציפורה, בת הדודה
של מיכל, תאמר דברים על מיכל. בבקשה, אמא. אנחנו פותחים את מפגש המשפחה הרחבה, וכולנו נוצרים בליבנו את מיכל האהובה. היא איתנו. היא הרי הייתה הראשונה שנכבשה לסיפור תולדות המשפחה, התעודות, המכתבים, התמונות, ובעיקר הידע היו נחלתה. עתה אין את מי לשאול מי היה הדוד שייל או מי הוא הדוד ברל שעומד על יד המצבה של אבא שמואל בקיר. סרטוט והרכבת עץ המשפחה היה הרעיון שלה. עוד נספר בבוא השעה על מיכל בפלמח, ברביבים, השנים ארוכות של הנחלת הלשון העברי לעולים והוצאת חוברות עבורם, על תיעוד המשפחה ועל שני הספרים החשובים שהיא כנסה וערכה, אדם כמו שהוא, מכתבים ורשימות של רחל דודה רחל, והחופים השניים, חליפת מכתבים בין דוד הרחל ודוד הדוד הנשיא. ואוסיף ונספר על הבית החם שהעניקו היא וחיים לבאי ירושלים בשעה קשה ובימי נופש. נכבוש את הצער בלבנו ונדבדב בתולדות המשפחה הרחבה שהשנה מלאו 80 שנה מאז התכנסה כולה בארץ. ב-1912 התחיל המסע של שתי החלוצות, רחל ופרידה, וב-1925 נסתיים עם הגיעם של סבתא זלדה, סבא ניסן ודוד יוסף. להמשיך ולספר את תולדות המשפחה הייתה בוודאי משאלתה הקמוצה של מיכל. תודה לאמא. ואנחנו באמת הרעיון להתכנסות המשפחה היה סביב אירוע מרכזי של 80 שנה לעליית המשפחה. ואם אמרנו שהמפגש הוא לכבוד המשפחה, אז כמובן שמדובר במשפחת קצנלסון. אנו בני המשפחה גדלנו בתוך התופעה הזאת שנקראת משפחת קצנלסון כדבר מובן מאליו. הפקודות, ההתגייסות והמשמעת המשפחתית היו לשם דבר, וכולם פה מבינים במה מדובר. והכל הכל בחום קצנלסוני גדול, בכוונה רבה ובאהבה גדולה גדולה. ולמצטרפים הוותיקים והטריים שנשאבו לתוך התופעה הקצנלסונית הזו, אל דאגה, גם היום ארגנו אתכם לתוכנית סדורה. ואולי בסופה תבינו עוד כמה סריטות ותביעות אצבעות שיש בנו בני משפחת קצנלסון. אז בואו נרשה לעצמנו היום להיסחף בקצת נוסטלגיה אל העבר ולשורשי המשפחה. אנחנו נתחיל במפגשי המשפחה של פעם, ובעיקר נציין 80 שנה לעליית המשפחה לארץ בהמשך. נעמי, בבקשה. מפגשי המשפחה של פעם. מפגש המשפחה הראשון התקיים בכפר עזר. מפגש המשפחה הראשון התקיים בכפר עזר.
ויזמה אותו פרידה, האימא של דוד, שאול ומיכל. כנראה שהייתי ממש קטנה, כי מה שאני זוכרת מהם זה את עצי הפרי והמון אנשי משפחה. תמונות מהמפגש נמצאות באלבום. המפגשים לירושלים כבר זכורים לי. שבוע לפני חנוכה הלכנו למחסן הבגדים של הילדים וקיבלנו בגדי נסיעה, חולצה לבנה, חצאית כחולה ונעליים חומות וגבוהות עם שרוכים. בכך ניתן האות לתחילת ההתכוננות לנסיעה לכנס המשפחתי בירושלים. 4 שעות נסיעה לפחות. כמובן שהיינו נשארים לישון בירושלים. ובביתו של שזר, הדוד כפי שקראנו לו, ברחוב בלפור, התכנסה כל המשפחה. מה שאני זוכרת מאז זה את הדלקת הנרות בחנוכיה המסורתית של משפחת רובשוב, שהובאה בדרך לא דרך מפטרבורג, השירים ששרנו והרונדו שהיינו רוקדים בסלון. ואחר כך בצריף של בית הנשיא, המקום היה מרווח יותר, התוכנית הייתה קצת יותר פורמלית, הנאומים התארכו, אבל המפגש המשפחתי ותחושת השבט היו ונשארו החוויה המרכזית. מפגש חנוכה מיוחד היה ב-1963, כשמלאו לסבתא רודה 80 שנה. היא כבר הייתה חולה ומרותקת, ובחדרה הקטן בבית השיטה הצטופפה המשפחה. תמונות יפות מאותו מפגש צילם אבא שלי שאול, והן גם מצויות באלבום. דרך אגב, בזכות הילדים של שמואל אחי ורותי, יש לו ולאמא שלי, אסתר, 13 נימים. אחרי מות הדוד הנשיא ב-1983, התקיים מפגש חנוכה בבית משפחת תמיר בהרצליה. הנה אחד מה-13. באותו מפגש, לפי המסורת, בירכו, באותו מפגש בהרצליה, בירכו על הולדת 4. אהוד קצנלסון, בן לעדנה וספי, נכד של פאה וקלמן, היחיד בדור ה-5 שנושא ומשמר את השם קצנלסון. מיכל בן צבי, בת לתמר ולנחמיה, נכדה לציביה ומלכיאל. מתן גלעד, בן לאורה וליוני, נכד לציפורה ולבנימין. וסמדר אלחנן, החמודה שאיננה, בת לנורית ולרמי, נכדה לזיקה ומתי. ואנחנו נמשיך היום במסורת הברכות לשמחות השנה, תשסד 2004. אולי לכם הצעירים שבט זה דבר ברור ומובן מאליו, אבל בתקופה שבארץ מעטים היו הילדים שהיו להם סבים וסבתות, דודים ודודות, כי רבים נותרו ללא משפחות לאחר השואה. שבט כזה ומפגשים כאלה לא היו דבר מה בכך. המפגש הזה מנסה לשחזר את המפגשים של אז. ולפני הברכות, ישנם כמה שירים שהמשפחה הגדולה הזו נכסה לעצמה בכנסים המשותפים. שירים שעברו מדור לדור. אז בואו נצטרף לנחמיה בשיר של הדוד זלמן שזר, מאיתרון לאדם. יש מילים? על השולחנות יש דפים עם מילים וכולם מוזמנים להצטרף. Yeah.
צודקת עד הסוף, צודקת. אבל היא צודקת. נכון, נכון. נשא את הכל, אנחנו רצינו לעזור. אנחנו רוצים להספיק הרבה שירים. היא צודקת. נכון? אוקיי, אז... נכון. אז בואו נברך את הנולדים במשפחה, יש כוסות יין? אז בואו... כולם מוזמנים עם זוג יין, בלי תירוצים. אז אנחנו נקרא את ה... אוקיי, אז אנחנו יחד עם הקוס נברך את הנולדים במשפחה, את יונתן של הילד, נכד לציוויה ומלכיאל, את שקד של טל וניצן, נכד לנחמיה ותמר, נין למלכיאל ולציוויה, את גלעד של טלי ומוטי, נכד לספי ועדנה, את נועה של זיווה וערן, נכד לרותי ושמואל, של זיווה? נכדה, סליחה, נכון. שלוש בנות, יש שם אחרי כל כך הרבה בנים, אז אני כבר אמרתי, את אומרת אוטומטית נכד. נועה של זיווה וערן, נכדה לרותי ושמואל, נין לסבתא רבא, נינה, אוי, לסבתא רבא אסתר, אגם של חגית ואבישי, נכדה לרותי ושמואל, נינה לסבתא אסתר, שירה של יעל ואמיר, נכדה לרותי ושמואל, נינה לסבתא אסתר. טלי של מיקו וגילה, נכדה של זיקה, נמרוד של נטליה ורועי, נכד ליעל וסהרון, והבוקר לפנות בוקר נולדה להורית, הבת של יחיעם, נולדה נכדה. אז אלה הנולדים, ורגע, שכחנו מישהו שאנחנו לא יודעים? אוקיי. אנחנו רוצים גם לברך את המתחתנים במשפחה. אצל מי? רותי, רות, מי נולד ואנחנו לא יודעים? שנולדו השנה? אוקיי. אז בכל אופן שיהיה במזל טוב. הזדמנות להשוויץ. אוקיי, המתחתנים במשפחה שידועים לי בשנה האחרונה זה עידית ואריאל גוטמן של עדנה וספי, ואריאל דרך אגב הוא בנם של לזר ובטי גוטמן שהם יוצא בית השיטה. אז יש עוד מישהו מתחתנים שאנחנו לא יודעים? אוקיי, אז אנחנו מזמינים כולם להרים כוסית לכל משפחת קצנלסון וצאצאי משפחת קצנלסון, בריאות ועד 220. לחיים. וכמו במפגשים של אז, בואו נברך את כולם בשיר של הדוד יוסף, אבא כולנו, כולנו ביחד, או איך אומרים ביידיש שזה נשמע יותר טוב, לא מירה לנעימי. יש מילים גם כן. אז כל אחד שיעשה בעברית יש מילים גם. סבתא ציפורה הכינה מילים בעברית, אז אין תירוצים, נכון? אז זהו. אוקיי. אוקיי, אז תעקבו אחרי המילים שהן מודפסות. נכון. לנו יחד אין
לא עשינו חזרות. שיהיה ברור פה העניין הזה. ליאורה, השיר על השברים של הדוד רובה, שתספרי לנו. ונשיר אותו. ונשיר אותו אחרי זה. אז השיר הוא ככה, השיר הולך לשיר עם סיפור, אז תתכוננו, כבר סיפורים. זה שסבא רובה, הוא בן קצנזר, כל סדר היה שר לנו את זה, וכל המשפחה איתו. וכשיוני צלצל וביקש, שאל אם אני במקרה זוכרת, אז א', אנחנו כל סדר, כל המשפחה, עדיין שרים, חוץ לזה באזכרות לשולמית, דודתי, אז גם מבקשים ממני ככה שזה ממש לא מתרגמת. ומבחינתי זה הסיפור, ובטח הרבה כאן מכירים, על האוקסון. הדור הצעיר זה השברים. שור, לבורים שבינינו, כלומר שלי. אז ככה, בעיירה אחת, ישב חתן, שלא כנראה לא יוצלח קטן, והחותן שלו שולח אותו יום אחד למכור שישה אוקסון בעיר, בירים שבעיר. וטוב, החתן הולך ומוכר, הולך למכור את השברים, ובדרך הוא רואה איזה גוי ושומע ניגון מקסים. אגב, בטח הצעירים מכירים את שלך באלבר שם, ורסיה אחרת של אותו סיפור. אז שומע, והגוי הולך ושר, ושם מבקש מכל מי שזה מצטרף אליי. ים בם בם, ים בם בם, יא בא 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 ים. ומבקש מהגוי ללמד אותו. אז הגוי אומר, לא חינם. אני חושב שהגוי הזה גם היה קצת יהודי. והוא אומר לו, אין לי כסף. אז הוא אומר, תן לי שלושה מהשישה שברים שלך ואני אלמד אותך. נותן לו שלושה שברים והולך מאושר בדרך עם שלושה ושר. ים בם בר, ים בם בר, ים בם. כי מגיע ליריד, וממש בכניסה ליריד, עוד גוי אחד. הוא שר ניגון שמקסים, שכל כך מתחבר יפה עם הניגון הקודם. ים, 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 ניגון ואותו גוי כקודמו, לא מסכים חינם, וזה נגמר בשלושת השברים האחרונים שנותרו. והחתן חוזר הביתה מאוד מאושר, ושר. יאב לב לב, יאב לב לב, יאב לב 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 לב. והחותן שואל, איפה הכסף? אז הוא עונה לו, כאן כבר לא יהיה כסף ולא שברים, ומתרגז, לוקח אותו לאורווה
הולך איתו, מסכן, ושרים. ושם הוא מוריד לו את המכנסיים, לוקח את השעות ומצליף בשני שרים. ים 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 אסתר ידעה אותו, אסתר עשתה איתנו כמה סדרים עם משפחת תמיר קצנלסון, והיה סיפור גם עם שיר לסבא שלי, שהפזמון היה, אני מחפש אותו נרות, אני מחפש את מישהו שידע לתת לי, אני מוכנה לתת אוקסון בשביל זה, שזה הולך. המלך, המלך, איז דוס גבייזן, המלך, המלך, מה צעת? תודה? לא שואלת אותו, לא צעת. ליאור הטובה גם בעסקים, אין מה לדבר. יופי, ליאור, המון תודה. ולי גם כן זכור השירים, אבל נדמה לי שאצלך יש את המילים, כן. כן, כן, כן. טוב, אנחנו, כפי שאמרנו, בימים אלו מלאו 80 שנה לעליית אחרוני המשפחה אל הארץ. זה היה ממש בסוף שנת 1924, תחילת 1925. זו למעשה הייתה יציאת המצרים של משפחתנו מרוסיה, אשר נמשכה 13 שנה של נדודים ותלאות עד אשר כל המשפחה שבה והתכנסה כאן יחד בארץ. אבות המשפחה היו כפי שנאמר דור המדבר, שעמס עליו את העקירה הקשה מאמא רוסיה אל הנדודים והבלתי נודע. והכל הכל בערבות משפחתית ללא גבול, ועד עליית אחרוני המשפחה והתכנסות כולם כאן בארץ בתחילת 1925. והדברים אינם מובנים מאליו. משפחות יהודיות רבות התפרקו ונפוצו לכל רחבי תבל. ואילו אנו דור הצעירים, דור הבנים, זכינו לגדול כאן בארץ במשפחה גדולה וענפה עם דודים אוהבים כאן בארץ ולא באמריקה, ארגנטינה, קנדה וכולי, כפי שנאמר במקרה הטוב, כי כולם למעשה ניצלו מהשואה הגדולה. יפתח ונומי יספרו מה שנקרא במעשה העלייה, במעשה יציאת מצרים של המשפחה שלנו. בבקשה יפתח ונומי. אני רוצה קודם כל להתנצל בפני ההיסטוריונים של המשפחה אם אני במשהו לא אדייק עד הסוף. דבר שני להודות לאיתי אדיטי, שלפני כ-15 שנה כתב עבודת גמר מאוד מקיפה לכבוד סיום י"ב על תודות המשפחה, כמובן בעזרתה בתמיכתה הרבה של מיכל. יודעי דבר מספרים בבדיחותה שהכן שזרקת אבן בבברויסק פגעת בחתול או באחד מבני קטנלסון. זו הייתה משפחה גדולה ומושרשת בעיר. ניסן הקדוש נחשב לאבי המשפחה. בו ובשמו זה קשור גם אחד הסיפורים על המקור לשם משפחתנו, קצנלסון. שם המעורר תהייה, קץ, כהן צדק ונלסון, איך זה מתחבר בעצם? וכך היה המעשה.
בזמן פלישת נפוליון בשנת 1812 לרוסיה, ניסן הקדוש, אבינו הקדמון, היה מופקד בעיר על מחסן המזון. הוא סירב לפקודת הצרפתים לפתוח את המחסן עבורם, מתוך נאמנות למשטר הצאר, ושילם על כך בחייו. כאות הוקרה הוא קיבל את השם נלסון, בתוספת לשם המשפחה כץ. נלסון, למי שלא יודע, היה מצביא בריטי שניצח את הצי הצרפתי במלחמה נגד נפוליאון. יש גם גרסאות אחרות הקושרות את קטנלסון לשם הגרמני-יהודי קצנלבוגן. ובמשפחה היו גם שכתבו קצנלסון בקוף ולא בקף. בשלשנת הדורות ניסן הקדוש הוא סבו של סבא שאול, אבי ניסן, הסבא רבא של קלמן ודור הורנו. משפחתנו הייתה עשירה ומבוססת ועסקה בסחר עצים על פני הנהרות, כשבבעלותה דוברות וספינות. המשפחה אף הרשתה לעצמה לצאת לנופש בקיץ בדרום רוסיה. סיפור עלייתנו מתחיל עם חתונת סבא ניסן וסבתא זלדה בשנת 1880. 1,000 איש השתתפו בחתונה שערכה 3 ימים תמימים. מסכנים החתן והכלה. בזיכרונותיה של סבתא רודה מתוארת זלדה כאשת חי שעמסה עליה את כל דאגות הבית, ובמיוחד כשסבא ניסן היה נוסע לדרום לקייב בעסקי המסחר של המשפחה. שתי בנות וארבעה בנים נולדו לסבא ניסן ולסבתא זלדה. השישה עלו לארץ עם הוריהם, וברבות הימים הפכו כאן לאבותינו וסבותינו. ביתם של סבא ניסן וסבתא זלדה לא היה דתי, אבל שמר מסורת. סבא ניסן היה משכיל וציוני. הבנים והבנות קיבלו חינוך בדומה למשפחות עמידות ומודרניות, בגיל צעיר חינוך יהודי בחדר, ובגיל התיכון חינוך והשכלה כללית בגימנסיה הרוסית. מי היו השישה? לכל אחד היה ייחוד משלו, אקזמפלרים כמו שאומרים. הבכור שמואל, על שמו שלושה שמואלים במשפחתנו. לימים שמואל, האיש של סבתא רודה, אבי קלמן, דבורה, אסתר, ציפורה וציוויה. לפי סבתא זלדה, שמואל היה מקרין אור יפה ונבון. הוא צמח כאיש מקורי ועממי ששאב את ידיעותיו משיחות ולא מספרים. ממשיך את עסקי אביו במסחר, אוהב מסורת נאמן ושומר על המשפחה שלא תתבולל. רחל, השנייה במשפחה, בעתיד אשת הדוד הנשיא ואם רודה. רחל רגישה, עדינה ואינטלקטואלית. מושפעת מהספרות הרוסית וקרובה להתבוללות. מתלבטת ומחפשת, לאן? אברהם היה השלישי במשפחה. לימים בעלה של סימה ואב לשמואל, ניסן ולזיקה. אברהם, שנקרא בפי בני המשפחה אברשה, צמח וגדל כאיש אמיץ וגאה, למד רפואה. הוא היה שותף לארגון ההגנה העצמית בבברויסק בזמן הפרעות. מושפע מטרומפלדור, אותו פגש בלימודיו באוניברסיטה. הרביעי, ראובן, רובה בפי הכל, סיפור השברים. בעתיד האיש של בת שבע, הדודה שוניה, ואבי שולמית ושמואל תמיר. על ראובן כתבה אחותו פרידה שהיה ילד בהיר ושמלמן, בעל לחיים ורודות, רך מזג וחביב על הכל. כבר מגיל צעיר עסק בענייני ציבור, דיבור עברית ועזרה לעניי העיר.
ראובן היה אוסף ילדי עניים, מביאם לבית, מאכיל אותם ומספר להם סיפורים. סבתא זלדה לא אהבה זאת. יחוס המשפחה היה חשוב לה ביותר. חמישית, פרידה. לימים אשת צבי חומסקי ואם דוד, שאול ומיכל. מעשית מאוד הייתה, אוהבת רקמה וספורט. ממלאת המקום שסבתא זלדה במשפחה, אך גם מרדנית גדולה. היא לא הסכימה לשתף פעולה עם השטחן ששידר לה סבא ניסן. בין הזקונים בשישייה היה יוסף. לימים אישה של זלטה, שובב, חברי, זריז ובעל המצאות, בעל בלורית גדולה, קריין גדול של ספרים, בין הטיפוחים במשפחה. קשר מיוחד היה בינו לבין שמואל הבכור, שהיה לו אב רוחני. כל אחד מהשישה פיתח לו את דרכו הייחודית והעצמאית. שינה בין לימודים, קריירה והשפעה מרעיונות התקופה שסערו ברחוב היהודי, סוציאליזם ולאומיות. גם דיבורים על עלייה לארץ החלו להופיע בבית, שהיה נאמן למשטר הצארי וראה עתיד בטוח ליהודים באימא רוסיה. בינתיים הקים הבכור שמואל משפחה כשניסה לסבתא רודה לבית ברקוביץ. סבא ניסן ובייחוד סבתא זלדה, ההורים, לא אהבו את החיבור הזה בין השניים, שבא מאהבה. משפחת רודה הייתה מאוד מיוחסת, אך לא עמידה, וסבתא זלדה המעשית דאגה לנדוניה. אך לבסוף התקבלה רודה במשפחה, בלב חם ואוהב ובהערכה רבה. ב-1907 נולד קלמן, בנם הראשון של שמואל ורודה, הנכד הראשון לסבא ניסן וסבתא זלדה. אחריו הצטרפו דבורה, אסתר, ציפורה וציוויה. בעוד שמואל בונה את ביתו, גברו קולות העלייה בבית. בראשונה עשתה זאת רחל. מה הביא את רחל לעזוב את הבית המבוסס ולעלות לארץ ב-1912, בשלהי העלייה השנייה? דווקא היא שהתקרבה לתרבות ולספרות הרוסית והדאיג את אחי הבכור שמואל, שמה בכלל תתבולל. רחל חלתה בלבטים וחיפשה את דרכה. היא לא עלתה לגאול את הארץ והציונות, אלא את עצמה. היא נפרדה בתמאות רבות מאימא, מסבתא זלדה, ויצאה אל הבלתי נודע. על המפגש עם הארץ היהודה סיפרה רחל בזיכרונותיה. כמה הפתיע אותי ארץ ישראל, ארץ של שמש, אנשים בעלי אידיאלים, נופים קסומים, תל אביב אז קטנה, הכל התרכז מסביב לגימנסיה הרצליה. רחל חשה מיד שמצאה את מקומה והאחריות למעשיה עליה. היא החלה את דרכה בארץ כמורה לעברית לפועלות בחווה החקלאית ליד כנרת, ואחר עברה לתל אדשים והפכה לפועלת בעצמה. שנים ארוכות תרמה לפעילות תרבותית בין הפועלים ובמיוחד בין הפועלות. ב-1913, שנה לאחר רחל, עלתה פרידה. פרידה עלתה למרות התנגדותו של סבא ניסן. הוא עיכב את דרכונה למשך חצי שנה. בזיכרונותיה סיפרה כי החליטה לעלות בהשפעת לימודי העברית, משיכתה לחיי כפר וחקלאות, ולנוכח גלי אנטישמיות וגילויי ההתבוללות בדור הצעיר. פרידה הגיעה לארץ והצטרפה לחוות הפועלות של יד כנרת, ושם פגשה את רחל אחותה. רחל ופרידה היו שייכות לציבור פועלי עלייה השנייה,
אותו ציבור ראשונים שהיה לו חלק רב בעיצוב הדמות הפוליטית והחברתית של היישוב החדש ההולך ונבנה. רבים וטובים לא עמדו במסה הקשה של עזיבת הבית וההורים ובניסיון להיאחז בארץ תלבובות. הם התעקשו ונשארו. ולכבודם, לכבודם, נשיר את שירי הראשונים. להרכיב את האשכולי ונוצרה אווירה מאוד מאוד נחמדה. אמרתי, דוד צבי, עכשיו תגיד לי, היה או לא היה? אז הוא אומר, טוב זיקה, אני אספר לך. יום אחד באתי לירושלים לבקר את רחל. הם היו שם, היה צריף להם, לקבוצה הזו של הפועלות, עם גן ירק. זה יש בספר שלה. באתי לבקר אותה, היא לא הייתה, אמרו לי שהיא בצריף. גם חיכיתי, הוא אומר. אחרי כמה זמן יוצא, סמוקת לחיים, ואחרי הברל. זיקה, תודה על על ההיסטוריה, על השיעור במדעי החיים. למיטב ידיעתי לא, כן? אבל קצנלסון זה היה שבט שלם בברונז, כן? איך אמרנו בהתחלה, כן? איפה שזרקו אבן היה קצנלסון,
אז אולי אי שם בדור העשירי או השמיני או התשיעי, כן, בהחלט הייתה אולי הייתה קרבה, כן. טוב, אז שאו ציון הנס ודגל, אך בכור המשפחה, שמואל, לא רבה נחת מעלייתם של אחיותיו הצעירות בארץ לא ארץ. והוא החליט לבוא בעקבותיהן, לבקר, לראות ולתרור. שמואל סייר בארץ, נפגש עם אחיותיו ולא נעשה ציוני. מסקנתו הייתה שארץ ישראל היא פתרון לאינדיבידואליסטים, כמו רחל, ולא להמונים היהודים. הוא חזר לגולה מתוך ביטחון שהחיות הצעירות תירפנה במהרה מהמחלה הארץ ישראלית ותרזורנה לחיק המשפחה. זה לא קרה, וכך כתבה לו פרידה. הנשמות הצעירות מצאו פתרון כל כך יפה לשאיפותיהן, לחיים כל כך זקים ונכונים. לא רק ששמואל לא הצליח לשכנע את רחל ופרידה לחזור, אלא שגם לא עצר את האח השלישי לעלות, ראובן. רובה הושפע מאחיותיו הבוגרות שעלו ומגילי האנטישמיות שהתגברו ברחוב. הוא עלה לארץ בדרך מיוחדת. הוא קיבל מלגה מהאוצר הרוסי לעבודת מחקר על פלסטינה וכרטיס נסיעה בו השתמש רק לכיוון אחד. רובה סלל את דרכו עצמאית בארץ וראשית עפה לחם במטבח הפועלים. עם פרוץ מלחמת העולם הראשונה עזב למצרים מפני שסירב להתגייס לצבא העותומני. הוא נמנה עם הקימי הגדוד העברי הראשון במצרים והיה שלישו של טרומפלדור, בקרבות חצי האי גליפולי שבטורקיה. מלחמת העולם הראשונה טלטלה את העולם ואת המשפחה. פרוץ המלחמה מצא את המשפחה במצב של פיזור. רחל, פרידה ורובה בארץ ישראל. ואילו אברשה גויס לצבא הרוסי ושירת בחזית מול האוסטרים. בבבויסק נותרו ההורים ניסן וזלדה, שמואל ורודה ושלושת ילדיהם, קלמן, דבורה ואסתר. ויוסף הצעיר שעדיין לא למד בגימנסיה. דאגה רבה הייתה לבנות ולבנים שהיו מחוץ לבית. במלחמה עברה בבויסק תהפוכות רבות. המהפכה הקומוניסטית ששאפה לגאול את האנושות לא היטיבה עם משפחתנו העשירה והמבוססת. ב-1918 כבש הצבא האדום את העיר והשליט בה משטר קומוניסטי. הוא החרים את מחסני המזון ואת רכוש המשפחה, את האוניות ששימשו לסחר העצים בנהרות. סבא ניסן, שנחשב בעיני הבולשביקים לקפיטליסט, ברח מהעיר. עדות למהפך הגדול שעבר למשפחה הוא סיפורו של קלמן על סבתא זלדה. בבית לא נותר מלח. סבתא הלכה לנמל, לאונייה, שהייתה בעבר בבעלות המשפחה והייתה טעונה במלח. היא ביקשה מהמלאכים על האונייה מעט מלח. אך תשובת המלאכים הייתה שלילית. המלח הוא של העם. מה יהיה על המשפחה שירדה מנכסיה בגלל מרקס ואנגלס ולנין? אך יש מעשה ויש תושייה. שמואל הבכור היטיב לראות את הנולד. ועוד בימי המלחמה, בטרם המהפכה, הציע לסבא ניסן לקנות הרבה לירות שטרלינג אנגליות ולהחביאן עמוק עמוק. כסף יקר זה הציל את המשפחה ואפשר את בריחתה מרוסיה. אך בעוד המשפחה מתלבטת על העתיד, ירד עליה אסון כבד. שמואל, האח הבכור, נפטר ממחלת הטיפוס, כאשר שהה בעיר קייב בעסקי המסחר של המשפחה. שמואל הותיר אחריו את רודה אלמנה וחמישה יתומים, קלמן, דבורה, אסתר, ציפורה
וציביה, שהייתה בת חודשיים בסך הכל. ההלם היה גדול. כשנודע הדבר, זעקה סבתא זלדה. איני רוצה לחיות. שמוליק הוא 10 בנים. רודה התמוטטה וחלתה בטיפוס. סבתא זלדה טיפלה בה ובחמשת היתומים. על ההתאוששות מהאסון הכבד, כתבה סבתא רודה בזיכרונותיה. התחלתי לחשוב וראיתי לפניי שדה לא מעובד שצריך לחורשו ולזרועו. זה תפקיד גדול ומטרת חיי לגדל ולחנך את הילדים של שמוליק. בקיץ 1919, עם התבססות המהפכה, נסגרו הגבולות שבין פולין לרוסיה וניתן היה לעוברם תוך סיכון רב רק באמצעות מבריחים, והם גבו כספים יקרים. רוסיה סגרה עצמה בפני העולם הלא קומוניסטי. ההחלטות החלו ליפול במהירות. אין עתיד למשפחה שירדה מנכסיה ברוסיה הקומוניסטית. צריך לברוח ולהגיע לארץ ישראל, שם כבר היה החלוץ של המשפחה. אסתר מתארת בזיכרונותיה את התארגנות המשפחה למבצע המסובך ואת אווירת המתח והחרדה שליוותה את ההכנות ליציאה ואת היציאה עצמה. הקטע הוא מהספר הנסיך השחור על יוסף. ההכנות, הבריחה והתלכדות המשפחה מחדש נמשכו כמעט שנתיים. ואם כי חלפו ימים רבים מאז, 80 שנה, זה היה לפני 20 שנה, עדיין אינני משוחררת מתחושת אווירת המתח, הדאגה והחרדה שאפפה את כל המבצע הזה. 9 נפשות היינו אז בבוברויסק, סבא ניסן, סבתא זלדה, יוסף, אימא וחמשת יתומיה. הבחור היה הכי קלמן שהיה בן 11 במות אבי, והצעירה ציביה שהייתה אז בת 3 חודשים. ברור היה שצריך לפרק את החבילה לקבוצות קטנות לקראת הנסיעה, וזאת מתוך הנחה שאם תיפגע או תתפס קבוצה אחת, יישאר גם חלק בעורף שיוכל להושיע. הפור נפל. ראשון יצא סבא ניסן. היה זה בסתיו 1920. שבועות של מתח וחרדה עברו, עד שנודע כי הצליח לעבור את הגבול ונמצא בעיר קלצק שבפולניה. ושם הוא מחכה לבוא הקבוצה השנייה. החלו ההכנות ליציאתה של אימא ושלושת אחיותיי, דבורה, ציפורה וציליה. רק כשבגרתי הבנתי איזה עול ואחריות גורלית הייתה מוטלת על כתפי יוסף, שהיה אז בראשית שנות ה-20 שלו. הוא היה הקברניט שעליו הוטלה המשימה לנווט את ספינת אלמנת אחיו ויתומיו לחוף מבטחים. הוא עשה זאת תוך בגרות, אהבה ודבקות שאין דומה להם. ההכנות נסו בסודיות מפני פחד הבולשת. כל יום הביא איתו בשרות איוב חדשות על הסכנות אורבות משודדים בדרכים, ועל אנשים שיצאו ולעולם לא הגיעו למחוז חפצה. ככל שקרב יום יציאתה של אמא, ירצינו פני יוסף ונדם צחוקו. והנה הגיע אותו בוקר, קר ומושלג. בחוץ היה עדיין חושך. יוסף העיר את אחי ואותי ואמר לנו, בואו ילדים ואמרו שלום לאמא. בחוץ עמדה עגלת חורף רתומה לשני סוסים. בתוכה ישבו אמא ושלוש אחיותיי. ציליה צעקה בקולי קולות, יחד שדמוי, אני רוצה הביתה. סליחה על הרוסית שלי, אני היה חצוי דמוי, אוקיי. ציפורה ישבה רצינית, ועל שאלתי לאן היא נוסעת, השיבה, אני פה פחדת להגיד, אנחנו נוסעים לארץ ישראל. היא רק אמרה את זה ברוסית. אמא בכתה, התנשקה ארוכות עם יוסף, וכשזזה העגלה, מחה יוסף את עיניו. עמדנו חבוקים בידי סבתא ויוסף ליד שער החצר, מלווים במבטנו את עגלת החורף, המתרחקת עד שנעלמה מעינינו. אנו הילדים לא הבינונו את משמעות הרגע הזה.
סבתא מחתה דמעה, ויוסף שתק כמו אבן. במבט לאחור אני מבינה עד כמה קשה היה תפקידה של קבוצת המאסף. על סבתא ויוסף היה לסגור את כל החשבונות עם העבר המפואר, לנתק עצמה מפינות ופריטים אליהם היו קשרים בכל נימי נפשם, להשאיר את הכל ולברוח. רק שני אנשים חזקים כאלה, כמו יוסף וסבתא זלדה, יכלו ככה לעבוד במשימה. כן. נחזור רגע לסבתא רודה, שעזבה את הבית בלילה גשום ומושלג. רבות סופר על ליל הבריחה של סבתא רודה ושלוש בנותיה מרוסיה לפולין, נתונה לחסדי העגלון הסחטן שדרש עוד כסף ואיים להפקירה ביער עם עולליה. אך סבתא, אשת ברזל, עמדה בניסיון והגיע בשלום לסבא ניסן שהמתין בעיר הגבול הפולנית קלצק. בקבוצת המאסף המתח היה גדול וגם ההכנות. לירות הסטרלינג והתכשיטים הוכנסו לכיסים מיוחדים שתפרה סבתא במעילי הפרווה של היוצאים. באביב 1921 יצאה קבוצת המאסף לדרך, אך המזל שיחק לפחות. נקלענו לעמק הבכה למספר חודשים, מספרת אסתר. במעבר הגבול שבין רוסיה לפולין נעצרו הארבעה על ידי השלטונות הרוסיים עקב הלשנה והושלחו לכלא בתנאים לא תנאים. סבא ניסן עבר מיד את הגבול חזרה מפולין לרוסיה וניסה לעזור. מספרת אסתר, כלאו אותנו יחד עם פושעים פליליים וכל מיני דמויות מפוקפקות. התנאים היו ללא נסו, צפיפות, זוהמה, מזון קלוקל ומכת קינים שהייתה קשה מכל. כל אלה הפכו את חיינו לגיהנום. יוסף חלה בטיפוס וסבתא ישבה לידו בבית החולים ולצידה חייל שומר, מפני שהתברר שיוסף ערק מן הצבא. את המצב הנואש וחסר המוצא הציל אברשה. כאן התגלתה התושייה הקטנלסונית והיא הנכונות לוותר בכל מצב. אברשה, ששירת בצבא הרוסי בזמן המלחמה כרופא צבאי, הצליח לחמוק מרוסיה לאחר המהפכה ולהגיע לקושטה. הוא הפך לפעיל ציוני והסתובב אחרי המלחמה באירופה. כששמע על גורל בני משפחתו, הגיע מיד לפולין לעיר הגבול. לאחר חודשים ארוכים הצליח בעזרת קשרים ושלמונים לרוב לאנשים המתאימים לשחרר את הארבעה. מסופר שאת כל כספי הנדוניה שעמד אברשה לקבל מיסים מחברתו, הוא הוציא על השלמונים האלה. כשהוא חוצה תוך סיכון רב את הגבול בין רוסיה לפולין שבע פעמים. בסתיו 1921, שנה לאחר שהחלה הבריחה מרוסיה, התאחדה סוף סוף המשפחה בפולין והיא עברה לעיר אוטבוצק ליד ורשה, שם המתינה לעלייתה לארץ. ברוסיה, בבברויסק, נותרו בני משפחתה של סבתא רודה, אמא ינטבו ברקוביץ והאחיות. במשך שנים ארוכות של מסך הברזל נותק עמם הקשר. רק לפני 15 שנה, בעלייה הגדולה מרוסיה, בתחילת שנות ה-90, נקשרו שוב החוטים, שנים רבות אחרי מות סבתא רודה. אניה, בת אחות של סבתא רודה, התעקשה בעלייתה לארץ למצוא את משפחת קסנלסון, ואכן מצאה אותנו. אז התברר שאחיה קלמן, בנו לובה וביתו ראיה עלו לארץ כבר ב-1980. לובה ומשפחתו שבנו את עצמם בארץ נמצאים עמנו כאן היום. בבקשה. שלום.
מי שלא מכיר, כן. ההמתנה בפולין לעלייה ארכה מפני שלא היו סרטיפיקטים. כשלוש שנים ישבה המשפחה באוטוות. הבית הקטן והצער הפך למרכז המשפחה. אברשה וסימה התחתנו שם ולאחר מכן חזרו לוינה למקום עבודתו הציונית של אברשה. רחל בביתה הקטנה רודה, שהיו בשליחות עם זלמן בברלין, באו להיות עם המשפחה באוטוווצק. רחל לימדה עברית את רודה וחמשת ילדיה לקראת העלייה לארץ. גם פרידה וצבי חומסקי, שנסעו בינתיים, עברו שם בדרכם לארץ משליחות בארצות הברית. פרידה תיארה את המפגש עם המשפחה לאחר התהפוכות שעברה במלחמה ובמהפכה. אמא הזדקנה מאוד, אמא סבתא זלדה. אמא כמו תמיד מתרגזת בנקל ולא שומרת לשונה. אבא זקן מאוד וחלש, מתבטל וסובל מזה. כמה נורא היה הסיפור הזה של הנסיעה דרך הגבול והישיבה בבית הסוהר. גם רודה הזדקנה והלבינה, צריך לעזור לה. בעוד המשפחה מחכה בפולין להגיע ליד הנכסף, ארץ ישראל, בנה רובה את ביתו בארץ. לאחר כישלון הקרב בגליפולי, הוא חזר למצרים ושם הכיר את בת שבע לבית נגל, שגם היא גורשה למצרים. הם נישאו וחזרו לארץ ב-1920. ראובן החל לעבוד בהדסה, ובשנת 1922 נולדה ביתם שולמית, ובשנת 1923 נולד בנם שמואל, שהפך את שם משפחתו לתמיר, כשמו באצ"ל. בשנת 1923 החלו בני המשפחה שנותרו בפולין לעלות לארץ. ראשונים יצאו קלמן, שהיה בן 16, ודבורה בת 14. הם הצטרפו לחלוצים שעלו לארץ והתקבלו בהתרגשות רבה בנמל יפו על ידי דודם רובה ודודתם פרידה. בחורף 1923 עלו גם אברהם וסימה. מיד לאחר עלייתם נולד בנם שמואל, שלימים הפך לשמואל ניסן. אברהם עסק שנים רבות בתפקידים ציבוריים וציוניים, ומספר שנים לפני מותו כיהן כשגרירנו בשוודיה. ב-1924 עלו רודה ושלוש בנותיה, אסתר, ציפורה וציליה. על סיפור העלייה והמפגש המרגש בין מעל יפו עם בני המשפחה סיפרה אמא ציפורה. זוכרת את הנסיעה ההיא ברכבת מוורשה לטריאסט. ההתרגשות הייתה עצומה. בתחנות הרכבת על יד כל העיירה חיכו לנו יהודים והצטרפו לעולים. זרקו עלינו פרחים וסוכריות, שרו ארצה עלינו, הוסעו ציון הנס ודגל, ולפעמים עמדנו ושרנו התקווה. כל הדרך ידענו שיש לנו בארץ דודים המחכים לנו, וגם יש שם ילדה שולמית. השם הזה ילך עלינו קסם, שולמית, שולמית, כולו היה ארץ ישראל, והילדה כמו פלאית ישר משיר השירים. קלמן ודבורה הבחורים כבר היו בארץ, הם עלו שנה לפנינו, נסעו לבדם. כשהגענו ליפו, הגנה האונייה במרחק מהחוף. סירות קטנות עם ספנים ערבים היו מעבירים את הנוסעים מן האונייה אל הרציף. אלה היו ספנים בריונים, חבשו תרבושים אדומים או כפיות ולבשו מכנסיים רחבים. עם שק גדול בין הרגליים, נדמה היה לי שאפשר לחטוף ילד ולהסתיר אותו בשק הזה. שיטת העברה הייתה פשוטה. ספן שעמד על האונייה היה תופס נוסע וזורק אותו לזרועותיו של ספן שעמד למטה בסירה. כשנתמלה הסירה, חתרו הספנים במשוטים אל הרציף, ואנשים ירדו.
לעולם לא אשכח את החוויה הזאת, איך ספן ענק חטף לנו את אמא וזרק אותה לסירה. צעקותיי וצעקות ציוויה עלו עד לב השמיים. רק אסתר הגדולה ניסתה להרגיע אותנו. לא עבר זמן רב, וגם אני נחטפתי ונזרקתי לסירה, וכבר הייתי בזרועותיה הטובות של אמא. כשהגיעה הסירה לרציף, ראיתי את פניו הטובים והמחייכים של הדוד רובה. כל הדודים באו לקבל את פנינו, וכמובן, אחינו הבחור קלמן ואחותנו דבורה. ואנחנו, ציוויה ואני שאלנו בקוצר רוח, איפה שולמית? ושולמית, ילדה קטנה בת 5, קלטה אותנו, נתנה יד אחת לציוויה, ויד שנייה לי, וצעדנו ביחד. לדבר לא יכולנו, רק ציוויה מלמלה כל הזמן. שולמית פלסטינה, שולמית פלסטינה. מהנמל נסענו למקווה ישראל, ושם קיבלו את פנינו דוד צבי, דודה פרידה ודוד שהיה תינוק. וכך ארצה עלינו. אבל ארצה עלינו עוד לא הסתיים, ובחורף 1925 הגיעו לארץ סוף סוף ההורים והסבאים זלדה וניסן, והם כבר כבני 65. הם עברו לירושלים להיות ליד בניהם ראובן, אברהם ורחל. כל המשפחה התגייסה כדי לקלוט את ההורים המבוגרים ואת רודה וחמשת ילדיה. סבא נפטר בשנת 1935 וסבתא זלדה ב-1951. אחרון עלה לארץ יוסף ב-1925 לאחר שסיים לימודי פילוסופיה והיסטוריה בווינה. היה זה יוסף צעיר האחים שנותר בסוף המלחמה עם ההורים ועם רודה וחמשת יתומיה, ועמס על עצמו את כל האחריות למעשה הבריחה מרוסיה. יוסף היה פעיל בארץ בחוגי הרוויזיוניסטים וחזר לפולין ב-1937 כדי לארגן את העלייה משם. הוא נפטר ממחלה בגטו ורשה ב-1940. לפי בקשתו הובאו עצמותיו לקבורה בארץ ב-1957. וכך אפוס העלייה לארץ של בני קלצנלסון הגיע לסיומו הטוב. המשפחה התאחדה כולה בארץ. העיקשות, התושייה, האומץ ובעיקר אחדות המשפחה והאחריות זה לזה ניצחו. משפחתנו גדלה והשתרשה בארץ. גם היום משפחת קלצנלסון היא שם דבר, גם אם איננו קרובים ממש לברל קלצנלסון. בני משפחתנו מילאו תפקידים והגיעו להישגים אישיים וציבוריים. המשפחה גם ידעה משברים וחילוקי דעות, אך הצליחה להתגבר, ועל זה לא סיפרנו. אנחנו, היום, 80 שנה אחרי, הדור השלישי, נכדיהם של שמוליק, רובה, אברשה, ופרידה, וקרוביהם של רחל ויוסף, ובנינו הדור הרביעי, יודעים שבזכות מעשי העלייה הננו כאן, שותפים בהזדהות ובכאב לתמורה הגדולה שהתרחשה בחיי העם היהודי במאה ה-20. רוצים אנו לקוות שנזכור ונמשיך את מורשת המשפחה, שגידלה את בניה לעצמאות, לאחריות, לנחישות, למעורבות, ובעיקר להיותה משפחה אחת המתגברת ביחד על מה שזימן לה הגורל. באמת תודה לכל המשפחים. סיפרנו במעשה העלייה, וכפי שנאמר, כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח, ושלא נחשוב לרגע שלא קרה לנו נס, באמת קרה לנו נס, כולנו מכונסים כאן היום. אנחנו גם נשמע מבטים ומשהו נוסף מסרי
על המשפחה כאן בארץ, שרי. אבא שלי, קלמן כצנלסון, היה מאנשי הרוויזיוניסטים, ומאמצע שנות ה-30 הוא היה אויב גדול של ממשלת הוד מלכותו, ולפי אנציקלופדיית ידהר על בוני היישוב, הוא אפילו מהקבוצה הראשונה שנאסרה כאנשים שאיימו על השלטון הבריטי פה בארץ. אני בחרתי שני קטעים עם מכתבים שהוא כתב מהכלא, אחד שיש להם ילדים בני 2-3 שנים שאין הם מכירים אותם. אלה מחכים לביקור ברגשות מעורבים. הרגשות הם של שמחה ופחד. במשך תקופת המעצר הארוכה איבדו הוותיקים למעשה את הקונטקט החי עם משפחותיהם. התמונות מאלה שיקרים הם יתה אחרת משהייתה בשעה שנעצרו. הם חוששים לפגוש אנשים אחרים מאלה שנפרדו מהם, אנשים חדשים, ופוחדים שהם לא יוכלו לחבר שוב את החוטים שנתקו. אני רוצה לקוות שברוב המקרים יתבדו החששות האלה. אגב, הפחד למצוא אדם חדש נובע במידת מה מזה שהצורים הוותיקים הפכו בעצמם לבני אדם חדשים. האדם הוא בסופו של דבר פרודוקט של התנאים הפיזיים והנפשיים שבהם הוא נתון. כל סביבה מיוחדת מגבשת טיפוס מיוחד, גזע מיוחד, כך בעלי חיים, צמחים וכך בני אדם. תנאי בית הסוהר או מחנה הצורים הם מיוחדים במינם. הם שונים בתכלית מן התנאים הרגילים. אין פלא איפה אם כאן מתגבש גזע מיוחד של בני אדם. האדם כאן נתון תחת לחץ חזק, לחץ במובנים רבים, והתוצאה היא שאנשים מתקשים, או הייתי אומר משתריינים. מי שאינו מתקשה הולך לאיבוד בראש ובראשונה במובן הנפשי. עם ההודעה לביקור נדרש כל אחד מאיתנו למסור את שמו של האדם שהוא מעוניין לביקורו. לנישואים לא היה כל קושי להשיב על שאלה זו, הם מסרו את שמות הנשים. קשה יותר היה מצבם של הרווקים, במי לבחור, באבא או באימא. בצריף שלנו הכריעו כל הרווקים לטובת האם, רק אחד רשם את שמו של האב. אבל מצויים פה אנשים אומללים, אנשים אומללים אפילו לפי הקטגוריות של הטרון. אלה שאין להם לא אב ולא אם, לא אישה ולא קרוב. הידיעה האחרונה מן ההורים נתקבלה שבועיים לפני מלחמת העולם. מאז אין ידיעות, קיים רק סימן שאלה גדול ומאיים. לאלה לא היה מה לחשוב על השאלה. הרובריקות הנוגעות להם נשארו ריקות. הקטע השני שבחרתי, זהו ככה. הצורה הקואופרטיבית היא כאן שכיחה מאוד. בכל מקום אתה נתקל בחיזיון זה של עבודה ושירות במשותף. הקואופרטיבים נוצרים עליהם ומתנהלים בהצלחה למרות המבנה המורכב. אני חושב שצורה זו היא טבעית בשביל העם היהודי. זו הסיבה להצלחתה של הקואופרציה בארץ ולהישגיה בכל השטחים. הקואופרציה מלווה אותנו בדרכנו. קבוצות, קיבוצים, בתים משותפים, בנקים וכו'. לדעתי, זוהי אחת התכונות החיוביות ביותר של העם היהודי. אך תוך כדי המחשבות על הקואופרציה, אני שואלת את עצמי, למה אנו היהודים המצליחים כל כך בקואופרציה, הנעזרים בה בכל מקום קטן וגדול, למה אנו חסרים אותה בעניינים פוליטיים גורליים? למה אנו מפולגים ומפוצלים כל כך? דומני שאחת הסיבות היא שהפוליטיקה היהודית היא אידיאולוגית יותר מדי, דוגמטית, בלתי מעשית, חסרת מגע וקונטקט עם העניינים החיוניים של האדם החי. תחבורה, קבוצות חקלאות, קניית זרעים במשותף וכו', כל אלה הם עניינים פשוטים ומובנים. סביב אלה אפשר להתאחד. אולם איך אפשר לאחד את התפיסה של סיעה אחת עם זו של סיעה אחרת? איך אפשר לאחד נוסחאות סכולסטיות, בלתי מובנות ובלתי מעשיות? ואיך אפשר לאחד את האנשים ששכחו את ענייני המעשה, את העניינים החיוניים של יום-יום ושנועים אחרי נוסחה, שבאופן טבעי אינה ניתנת לייחוד ולתאום עם נוסחה אחרת? כדי שהקואופרציה תשלוט אצלנו בפוליטיקה, כשם שהיא שולטת בפינות שונות אחרות של חיינו,
יש הכרח להוציא את הפוליטיקה מן הרתיק האידיאולוגי. זה נכתב ב-44. לא השתנה הרבה, אני חושבת. אז הדברים של שרי, שוב פעם, מחזקים את אחד המאפיינים החזקים של הקצנלסונים, זה העצמאות האינטלקטואלית, כל אחד בנאמנות לעצמו, ללא גבול, מה שנקרא, ובדעות ובעקרונות האישיים אין כל כך פשרות, אבל, איך אומרים, יחד עם כל זאת, ועם כל הקצוות הפוליטיים שלו בתוך המשפחה, המשפחה הייתה מעל הכל, ושוב פעם, בזכות הערבות הגדולה הזאת, אז כולנו כאן, ואנחנו רוצים עוד קצת לשיר עם נחמיה, ולאחר מכן, סבתא גם תדבר. בבקשה, נחמיה.
לי אלי שלא ייגמר לעולם, בבקשה אמא. טוב, אז אני רוצה ככה קודם כל להגיד לתודה לכולם שבאו ולהפתח לי יוני שיזמו את כל הרעיון. בעיקר האמא. לא, לא, שלכם. ולסיום, אני רוצה לקרוא שיר של אביחי שאני מאוד אוהבת. אני רוצה לשיר שיר הלל לכל מה שנשאר פה איתנו ולא עוזב ולא נודד כציפורי הנדות ולא בורח צפונה ולא דרומה ולא שר ליבי במזרח ואנוכי בקצה מערב. אני רוצה לשיר לעצים שאינם משליחים את עליהם וסובלים להט קיץ וקור חורף, ולבני אדם שאינם משליחים את זיכרונותיהם וסובלים יותר מבני אדם שמשליחים הכל. אבל מעל הכל אני רוצה לשיר שיר הלל לאוהבים שנשארים יחדיו לשמחה ולצער ולשמחה, לעשות בית, לעשות ילדים עכשיו ובעונות אחרות. ואת השיר הזה שלחתי לשמואל ורותי בחתונה של מיכל, הבת האחרונה, ולשבת הגדול הזה עם 13 הנכדים. שלום ולהתראות ושמחות. יופי. אמא, תודה. קודם כל, לפני שמישהו מאבד משקפיים יקרות, נמצאות כאן, בבקשה נחמיה. אני רוצה רגע להוסיף משהו לכל בני הזוג של הקצנלסונים. אנחנו באמת. אני אומר ככה, תסלחו לנו על הדומיננטיות. תסלחו לנו על האינדיבידואליות. כי בסך הכל, אנחנו אנשים טובים. ובסך הכל הכוונות טובות, ואני חושב שהתוצאה הסופית היא ברוכה. אז תודה שהצטרפתם אלינו, וסליחה מראש אם מישהו נפגע. יופי נחמיה. אז באמת, אחרי הסבלנות הרבה, אנחנו מבקשים להודות לכולם ולהזמין את כולם לקפה ועוגה ולהמשך מפגש הרעים, ואנחנו כאן כולנו. תודה, בבקשה. Mm-hmm.